היה פעם ביער יפהפה ארנב שקוראים לו פיטר עם מעיל כחול מצטער ובלי מכנסיים. בשנה הבאה כולם להיכנס, יש לנו את הגן, קחו הכל חופשי. עצור שנייה, לא ניסית פעם לאכול אותי? תבחין אותי כמו שואל, תעשה ידעתי שנפגשנו. לא טעיתי, מה שלומך? טוב לראות אותך. תגלו את הארנב שמאחורי האגדה. שיכול לעצור את הכיף הזה. מקרדור מגיע! כולם להתחבק! רק ההתחלה. פיטר רביט. פליקס, תמצמץ! תמצמץ! פנס! בקרוב.